שלום לכם. מול העיניים שלנו קורה משהו שאי אפשר להתעלם ממנו. מבקשי המקלט שמגיעים אלינו מהמדבר בורחים. בורחים מרצח עם, ממלחמות וסכנת חיים. הם נמלטים על נפשם, עוברים מסעות מזעזעים, ובאמת הסיפורים שלהם קוראים את הלב. אבל עכשיו שהם הגיעו לארץ, תחכה להם הפתעה. בימים אלה מדינת ישראל מחוקקת את החוק למניעת הסתננות. החוק אומר שכל מי שייכנס לארץ ללא היתר, יישלח לכלא למינימום 3 שנים, ואם הוא מגיע ממדינת אויב, חבל דארפור למשל, הוא יישלח לתקופת מאסר בלתי מוגבלת שיכולה להימשך כל החיים. ככה, בקטנה. אני מניח שהממשלה רוצה להרתיע, אבל יש לי תחושה שאדם שנמצא בסכנת חיים לא ממש יירתע. הוא יברח לכאן גם אם ידע שצפוי לו כלא. אז זה הפתרון? מכלאות של אלפים מסכנים? המדינה אפילו לא תבדוק את בקשות המקלט שלהם. ברור, הם שחורים, הם עניים, הם מגיעים מהגבול, אז הם פושעים מסוכנים. וקבלו עוד קטע בחוק החדש. אם נבחר לעזור להם בצורה כזאת או אחרת, נזכיר להם דירה, נתרום להם בגדים, או אפילו אם סתם נגיש להם כוס של מים, אנחנו נלך לכלא. תגידו, באיזה שנה ואיפה לעזאזל אנחנו נמצאים? ביבי כבר כמה שנים מנסה לשכנע אותנו שהם מסתננים ועבריינים ושהם איום יומיומי על קיומנו. אנחנו לא קונים את זה. לא כל מי שעובר גבול הוא בהכרח פושע. אולי הוא בעצם בורח מפושע? אז למה להתייחס אליו כמו אל פושע? למה לא פשוט לבדוק את המקרה שלו בצורה רצינית ועניינית ורק אז להחליט איזה מעמד מדיני לתת לו? כמו מדינה מתוקנת. אי אפשר סתם לזרוק אותם לכלא ולשכוח שהם קיימים. זה אמנם יותר פשוט מלהתמודד באמת, אבל אנושי זה לא. לפליטים האלה, ביבי, יש הגדרה בחוק הבינלאומי. נדמה לי ששכחת להתייחס אליה בחוק שלך. אז אנחנו פה בשביל להזכיר לך.